היי, אני אורי כהן מדינה. בהמשך לשאלה שנשאלה בקבוצה שלנו על איך להחליט משהו ולהישאר בו, אז אולי מישהו מכם מכיר את התחושה שכבר קיבלתי החלטה ואני מאמינה או מאמין בה ואני מרגישה טוב, ואז משהו קורה ואני עוזב או עוזבת את ההחלטה? אני מתנהלת ככה כבר שנים, ואני שמתי לב שהרגש שלי או שהדברים שקורים לי מסיטים אותי מההחלטה שלי, ואז אני התחלתי לשאול את עצמי, האם אני רוצה להמשיך לתת לרגשות או לסיבות שלי לנהל אותי, או שאני רוצה להישאר בהחלטות שלי. אני הבנתי שאני רוצה לבחור בהחלטה שלי. ברגע שהמטרה או ההחלטה שלי נהיית יותר ברורה מהרגש, אני נשארת בה לכל החיים. אני לא מתפתה לרגש. אני ממשיכה להתמקד בבחירה שלי, וזוכרת לשאול את עצמי כל יום למה בחרתי במטרה הזו. כך אני בעצם מחזקת את ההחלטה שלי והופכת אותה ליותר ברורה וממוקדת בכל יום שעובר. אז מה אתם בוחרים? לקחת החלטה, להציב מטרה ממוקדת וברורה ולהישאר בה, או לתת לרגש ולסיבות שלכם להסיט אתכם מהבחירה בכל פעם מחדש?